מה, אתה עוד שם? תרד, אנחנו נאחר לארוחה. אף אחד לא רוצה אותי. השנה כולם טבעונים. אוי, נו, רד כבר. מה אתה כזה כבד? נו. אוי! אוי, אחי, נשברת נורא מהר, סליחה. זה בסדר, הכל דבר. וואלה? וואו, הייתי מאחל לך שנה טובה, אבל זה נורא דביק. אז שתהיה לך שנה סילן. וואו!